שלום לכם, אנחנו עם עדכון חדשות מיוחד. ועדת השחרורים של אייד שירות בתי הסוהר דחתה את בקשת השחרור המוקדם של הנשיא לשעבר משה קצב, שהורשע באונס. הנשיא קצב הורשע באונס של שתי נשים ובשורה של מעשים מגונים, ואחרי שריצה שני שליש מעונשו, הגיש בקשה לשחרור. ועדת השחרורים כאמור דחתה את הבקשה. דורון הרמן, אתה נמצא שם סמוך לחלם מעשיו, אנחנו פונים אליך. כן, לאחר כמעט שעה וחצי שכל הצדדים היו בתוך הדיון, ההחלטה שמתקבלת היא לדחות את בקשתו של הנשיא לשעבר משה קצב להשתחרר, וזאת בטרם ריצוי המאסר המלא, קרי 7 שנים. ההחלטה הזאת התקבלה לפני זמן קצר, והיא הוקראה לצדדים. גם פרקליטיו של משה קצב נמצאים בתוך הדיון, הם קיבלו את ההודעה, אבל מי שלא היה שם הם נציגי הפרקליטות, שכאמור בגלל השביתה מקבלים עכשיו את העדכון הזה בדואר האלקטרוני שלהם. אביעד גליקמן שלנו מעדכן אותנו שההחלטה לדחות התקבלה והיא צפויה להיות מנומקת. אנחנו ממתינים לקבל את ההודעה המלאה שתופץ, אני מניח, בזמן הקרוב לכולם, גם לכלי התקשורת וגם לצדדים, למשפחתו של משה קצב שממתינה. כן, דורון, אנחנו יודעים מה היה שם, כן. בשעתיים האלה, מאז השעה 10, אז דווחנו על תחילת הדיון ועד עכשיו, 12:12. הטלפונים של כל מי שנכח בדיון הזה עדיין סגורים, הם עכשיו אמורים לקבל אותם חזרה ולעדכן אותנו. אני מניח שהיה דיון ארוך שנמשך דקות ארוכות. בדיון הזה הסבירו השופטים מדוע הם דוחים את הבקשה הזאת, מדוע הם מחליטים לא לקבל, הם מנמקים את זה. אני מניח שגם באי כוחו של הנשיא לשעבר טענו את הטענות שלהם בתום הדיון. אנחנו לא יודעים כרגע להגיד מהם הנימוקים. אני מניח שבגלל אלמנט החרטה, הבעת חרטה, וגם עניין המסוכנות, הם שני האלמנטים שהיו בראש סדר הדברים שם בדיון הזה ונלקחו בחשבון, ולאחר התלבטויות התקבלה ההחלטה. אני לא יודע להגיד באיזה רוב היא התקבלה, אבל יש כנראה רוב להחלטה. יש 3 שופטים שדנו בבקשה הזאת. אנחנו כל הזמן ממתינים לקבל עדכונים רשמיים באשר לדיון הזה שהתקיים עכשיו, שהסתיים לפני זמן קצר כאן בכלא מעשיהו. תודה לך, דורון. אנחנו נשוב אליך כמובן בהמשך. ברוך קרא, פרשננו לענייני משפט. דורון ציין את אלמנט ההחרטה ואת אלמנט המסוכנות, למרות שאנחנו יודעים שההחרטה היא לאו דווקא קריטריון רשמי לשחרור. אמרנו, קודם כל המונח שאני מציע שנאמץ כולנו הוא לא המונח של חרטה. המונח הוא המונח של החשה או לא החשה. זה המונח הרלוונטי מאוד בכל מה שקשור להליך השיקום, הליך הטיפול. ברגע שיש החשת עבירה, יש קושי אמיתי, זה למעשה כמעט בלתי אפשרי לקיים הליך שיקום. בין הליך שיקום לעבריין מין, הנורמה של שב"ס, של ועדת השחרורים, הנורמה של ועדת השחרורים בשב"ס היא לא לשחרר. אני יכול לומר שהסברתי את זה כבר מקודם, שפה עלתה איזושהי בעיה ייחודית, משום שבכל זאת חוות הדעת הפסיכיאטרית של מב"ן, מרפאת בריאות הנפש בשירות בתי הסוהר, הייתה שאין מסוכנות, דבר שקומם את הפרקליטות, כי הפרקליטות אמרה במה שונה הווריאנט הזה מהווריאנים אחרים. אבל כנראה ברגע שמכלול השיקולים הללו הגיעו לוועדת השחרורים, ושהפרקליטות השתמשה באותו סעיף אחר, סעיף 10א שעוסק בנושא אמון הציבור בכל מה שקשור לוועדת השחרורים, זה הביא את ועדת השחרורים בסופו של דבר להגיע למסקנה שאין מקום לשחרר. אמרתי גם מקודם שברור לחלוטין שיהיה פה ערעור מיידי של אנשי קצב לבית לבית המשפט המחוזי על ועדת השחרורים. זה אגב ייצור סיטואציה, בוא נגיד, תקשורתית מאוד מעניינת, משום שקצב, כידוע לכולכם, נמנע מלהופיע בבגדי אסיר בציבור, בכלל שלא לומר, נמנע אי פעם מלשבת על איזשהו ספסל נאשמים מול המצלמה. זה יהיה דבר בלתי אפשרי כמעט עכשיו לחלוטין, משום שאי אפשר לקיים עתירת אסיר ללא נוכחותו של האסיר. ברוכי, לפני שנדבר על הערעור, אנחנו נעבור לכתבנו לענייני משפט אביעד גליקמן, שההחלטה הגיעה לידיו. שלום אביעד.
שלום אייס, כן, חברי הוועדה כותבים מילים קשות על משה קצב. דרך אגב, צריך להדגיש שזה פה אחד, שלושת חברי הוועדה קובעים חד משמעית שקצב לא ישתחרר. הם אומרים את המילים הבאות: האסיר תופס את עצמו כקורבן, העסוק בהאשמת גורמים חיצוניים במצבו, מתנהל עדיין בצורה, רק שנייה, בצורה כוחנית ועסוק בעצמו, בצרכיו, בהפסדיו ובמחיר שהוא משפטו שילמו בלבד. גם לאור שאלות הוועדה לא הביע האסיר חרטה או אמפתיה כלפי נפגעות העבירה, אלא חזר וציין את המחיר הכבד שהוא שילם ומשלם. בהחלט מילים קשות. ומה היה עוד קטע קטן שאני אקריא מהחלטת חברי הוועדה? בפנינו אסיר המחריש את העבירות שביצע, שממשיך וטוען לחפותו למרות פסקי הדין בעניינו, וממשיך להיות עסוק בהוכחת חפותו, כפי שהדבר בא לידי ביטוי בדבריו בפנינו, כאילו ולא היה כלל הליך משפטי, והוא ממשיך אותו גם היום. מדובר במי שלא עבר כל טיפול סביב העבירות שביצע, למעט אותן מסגרות חינוכיות. בתי המשפט קבעו מפורשות שמדובר בעבירות חמורות, וציינו את חומרת הפגיעה בקורבנות והפגיעה בנפשן. נפגעות העבירה הביעו עמדתן לשלילה בפני הוועדה, גורמי הטיפול הביעו את עמדתן בחוות הדעת השונות. לדעת חברי הוועדה, לא יהיה בכוחה של התוכנית הפרטית למנוע המשך התנהלות לקויה, שימי לב את המילים הבאות, עיסוק אובססיבי בחבותו, ואולי גם המשך פגיעה בנפגעות העבירה. כלומר, הם אומרים שהוא מסוכן. קשות. הם אומרים גם שלא יהיה בשחרור למנוע את אותו סיכון שנקבע בחוות הדעת כלפי נשים, מה שפרסמנו בפעם הראשונה בחדשות 10, שאם יהיה להם סמכות, אם יהיה לו מצב של סמכות כלפי נשים, לדעת מבן, כלומר הגורמים המקצועיים, עדיין יש סיכון מסוים שהוא ישתמש בסמכות הזו כדי לבצע בהם מעשים כלשהם. זה מילים בהחלט קשות. כלומר, אנחנו יכולים ללמוד מהחלטת חברה ואדם היה, שבעצם חוסר החרטה של כתב, חוסר ההבנה מה שעושה חוסר החרטה, איזו שקבע, איזו שהכריע את הכף לכאן לעובדה שהוא לא ישוחרר. וזה בעצם, שוב אני אומר, פה אחד החלטת כל חברי הוועדה, ובהחלט מילים קשות נגד התנהלותו של מוצא כתב גם בפני חברי הוועדה. כלומר, כל המילים האלה שהוא דיבר על כך, על הקורבן ועל כך כמה שהוא היה, כמה שהוא היה סבל שהוא עבר והכל, כל זה לא מרשים את חברי הוועדה, אלא להפך, להפך, זה כן. גורם ממנו, אומרים שהוא מרוכז בעצמו ולא בקורבנות כמו שהוא היה צריך להיות. אביעד, אנחנו רואים כעת תמונות בשידור ישיר מבית הכלא מעשיהו, אנחנו רואים את סנגוריו של משה קצב עושים את דרכם אל מחוץ לשערי הכלא, כשההחלטה בידם, ההחלטה כפי שציינת פה אחד לדחות את בקשתו של קצב לשחרור מוקדם. אנחנו פונים חזרה אל דורון הרמן, כתבנו שנמצא סמוך לבית הכלא מעשיהו. כאמור, עורכי דינו של משה קצב יוצאים כעת מבית הכלא. דורון. כן, עכשיו יוצא פרקליטו של נשיא המדינה משה קצב, ציון אמיר. אני מניח שהוא יישא כמה מילים ויגיב להחלטה הזאת של בית המשפט. אנחנו ננסה לתפוס אותו ולדבר. ציון אמיר, כמה מילים, אנחנו בשידור חי. כמה מילים, משפט קצר שלך. רק שנייה. הנה, כמובן בשידור חי אנחנו רואים את התמונות מכלא מעשיהו. אנחנו מיד נעבור לשם לראות את דבריו של סנגורו של משה קצב, עורך הדין ציון אמיר. נזכיר שוועדת השחרורים דחתה את בקשתו של הנשיא לשעבר משה קצב, האנס המורשע לשחרור מוקדם. האמת שקיבלנו את ההחלטה רק עכשיו, מסתרת על אולי 20 עמודים, אולי קצת יותר. אנחנו נבחן אותה, נקרא אותה, ואנחנו כמובן נערער על החלטת ועדת השחרורים. הוועדה אומרת, התרשמה כי האסיר תופס את עצמו כקורבן, הוא עסוק בהאשמת גורמים חיצוניים. הוא לא שומע את תמרינו, אנחנו שומעים אותו. טוב, אתם קיבלתם וקראתם את ההחלטה עוד לפני שאנחנו קראנו אותה. אנחנו נקרא אותה ונתייחס לדברים האלה. הוא עדיין מכחיש. אובססיבי בחפותו. תראו, מה שעולה בסופו של דבר מההחלטה הזאת, הדבר המרכזי בהחלטה הזאת, היא שאלת זכותו היסודית, זכות יסוד, זכות חוקתית של כל אדם, להמשיך ולדבוק באמונתו בחפותו. הנשיא נכח, רגע, הנשיא נכח באולם, ציון, איך הוא הגיב? הנשיא לשעבר כמובן. וצר לי, צר לי עד מאוד, שהחברה שלנו, על כל מקבלי ההחלטות שלה, השתעבדה להלכי רוח שמנשבים בחוץ ומביאים לקבלת החלטות מהסוג הזה.
הדבר הזה קשה בעינינו, ואנחנו נעמיד את זה למבחן בערכת עירו. אסיר שעבר נכח בדיון, כיצד הוא הגיב? טוב, כמו שאפשר להעלות על הדעת, אדם רוצה לחזור לביתו ולמשפחתו אחרי שנים ארוכות בכלא, בכאב גדול. הוא הגיב בכאב גדול וחזר לטעו. האם אתה חושב שהלך הרוח בציבור השפיע על ההחלטה של השופטים? תשמעו, אנחנו שומעים קולות של בכירי הפרקליטות בכנס לשכת עורכי הדין באילת. מה זה אמון הציבור ומה זה, מתי מותר להעביר ביקורת ומתי אסור להעביר ביקורת. שמענו את פרקליט המדינה מדבר על מתי יש סכנה לדמוקרטיה הישראלית. אני בהחלט חושב, אני אומר את זה כל השנים, שהחלטות שיפוטיות שמושפעות מ... מה שקורה בחוץ, דבר חמור מאוד. פוליטיקאים שמרשים לעצמם להתערב בעבודתם של מקבלי החלטות, זה דבר חמור מאוד. פוליטיקאים ששולחים מכתבים לוועדת השחרורים ודואגים להביא לידיעת הוועדה את עמדתם ופשוט להלך אימים, אין מילה אחרת להגדיר את זה. אז אתם תחליטו והציבור יחליט האם ההחלטה הזאת צודקת? זה מה שרציתם, זה מה שקיבלתם. עורך הדין רזניק, אולי צודקת? ספר לנו קצת באמת. אנחנו עם עורך הדין יהושע רזניק. אנחנו המתנו לכתיבת ההחלטה. בסופו של דבר הוקרה ההחלטה. אני רואה בזה סיבוב ראשון. הסיבוב הבא יהיה בבית המשפט המחוזי. אני חושב ש... אחרי שנלמד את ההחלטה, היא מעוררת כמה שאלות משפטיות, כבדות משקל, שאלות חוקתיות, שאלות של זכות אדם להחזיק בדעתו שהוא איננו השם. ההחלטה הזאת עולה ממנה אווירה של תודה, גם כך אמרה הפרקליטות, אם תשנה את גישתך, נשקול מחדש את גישתנו. יש בזה משום הפעלת לחץ לא ראוי, לא נכון, לא הוגן. אדם רשאי להחזיק בדעתו שהוא לא ביצע עבירות. אומנם בית המשפט העליון קבע ודיבר בנושא הזה, אבל אני חושב שהעניין יגיע לבית המשפט העליון, כי זה עניין חוקתי, עניין של כבוד האדם מן המעלה הראשונה. הוא מבין שזה על איזה משקל מאוד גדול בהחלטה שלהם. תודה רבה לך, עורך הדין יפה. כן, אנחנו, מאיה, אני מקווה שאתם מצליחים לשמוע אותנו. עורכי הדין של הנשיא לשעבר משה קצב אומרים שהלך הרוח בציבור, ההשפעות שהיו לאורך כל סיקור הבקשה של הנשיא לשעבר לקצר שליש מעונסו חלחלו לתוך בית המשפט. הוא אומר שההתקפות מצד הרבה מאוד גורמים, גם בפרקליטות וגם בכירים נוספים, כל אלה השפיעו בסופו של דבר, וכמו שציון אמיר אמר, פרקליטו, זה מה שרציתם, זה מה שקיבלתם. עכשיו השאלה היא, מתי יוגש הערעור? אני מניח שהערעור הזה זה משהו שכבר לקחו אותו בחשבון, התכוננו לקראת ערעור אפשרי. הדבר הזה צפוי לקרות בתוך שבועות, אולי חודש מהיום, וכמו שיהושע רזניק, עורך דין, אמר, אנחנו רק במערכה הראשונה, יש עוד סיכוי מבחינתנו להכריע אחרת בסוגיה הזאת, למרות שיהיה קשה מאוד להפוך כאן את ההחלטה, החלטה פה אחד של שלושה שופטים שאומרים, הנשיא לשעבר קצב יישאר בכלא, הוא לא הביא חרטה, הוא לא הכיר בכך שהוא אנס, ולכן אנחנו לא משחררים אותו היום, הוא ימשיך לרצות עוד שנתיים, פחות או יותר, תקופת מאסר. תודה דורון, אנחנו עוד נשוב אליך, ברוך קרא פרשננו לענייני משפט, אנחנו שבים אליך, דורון הזכיר את הערעור, כך גם עורכי דינו של משה קצב, שאמרו שזו רק המערכה הראשונה, והם מתכננים לערער. מה השלמים הבאים שעומדים בפניו? תראי, מאיה, צריך לומר כך, ההחלטה שקראתי אותה עכשיו, היא החלטה שלמעשה לוקחת את קו ההגנה של, לא קו ההגנה, למעשה קו הבקשה, של פרקליטי קצב למעשה די מפרקת אותה, ולמה? מה בעצם ניסה לטעון ציון אמיר, ניסו לטעון ציון אמיר ועורך הדין רזניק במהלך הדיון? הם ניסו לטעון באמת את העוול המתמשך שקצב חווה מתחילת המשפט, את הפגיעה בזכויותיו לאורך כל המשפט.
השופטים פירשו את זה לא טוב במובן זה, השופט ושני חברי הוועדה הנוספים פירשו את זה לא טוב במובן זה, שזו המשך התכתשות של קצב עם המערכת שהרשיעה אותו לתפיסתו ולתפיסת עולמו הלא עוול בכפו, ולא תפיסה של שינוי של אסיר שרוצה להשתקם. הרי בוא נסביר רק לצופנו נקודה מאוד מאוד חשובה. קצב נשלח לשבע שנות מאסר. זה העונש הוא שעת עליו. נכון הוא שהנורמה היא שאסיר שמתנהג כראוי, ושאסיר שעומד בתנאים סטנדרטיים של של שירות בתי הסוהר, הוא יכול לקבל שני שליש, אבל זה לא זכות מוקנית. ולכן אני אומר, זה דבר שהאסיר צריך להתאמץ ולהראות שהוא, שזה מגיע לו. זה לא נותנים לו באופן אוטומטי. לכן, ברגע שהארגומנטים שלו, במהלך ועדת השחרורים, הם ארגומנטים כן. שוב, של ה... של הקוזק הנגזל, של הנפגע, של הקורבן, וכאמור, זה לא מה שאמורים להשמיע בפני ועדת שחרורים, ועדת שחרורים שאמורה בעצם להפעיל את, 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 את רגש החמלה. היא לא אמורה לבדוק אם קצב הוא זכאי או לא זכאי, אם נעשה לו עוול בהליך השחרורים, זה לא מעניין אותה. כן. פה אני חושב שכנראה היה פספוס מאוד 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 גדול של קצב, בתהליך הזה... הלך על הקו הלא נכון. בבית המשפט המחוזי. כן, תודה רבה לך, אלית. אתה ברוך. אנחנו חוזרים אליך, מאור צור. אתה נמצא בכנס עורכי הדין באילת. תגובות ראשונות שאתה שומע שם. האמת שכולם מופתעים. אפשר לומר שעורכי הדין הוותיקים, הפליליסטים הוותיקים, היו בטוחים שוועדת השחרורים תאשר לו לצאת, אבל זה לא קרה. ולפי מה שאני מבין, שיחה כאן היא דווקא על האסטרטגיה של עורכי הדין שלו. אנחנו כבר דיווחנו על הנושא הזה שיצאו לו בעצם להביע חרטה, ונוצרה שם איזושהי מחלוקת בין שלושת עורכי הדין, האם זה מה שהוא צריך לעשות. לפי מה שאני מבין, אחד המרכיבים העיקריים אולי שהיו לו לרועץ בסיפור הזה, זה הטענות של עורכי הדין, ציון אמיר, יהושע רזניק, מול עורך הדין שני אילוז, כך שגם בדיון לוועדה הם שבו ותקפו את המתלוננות עצמן. זאת אומרת, גם אחרי גזר הדין, גם אחרי כל השנים האלו במאסר, שוב הם טענו של הנשיא קצב נגרם עוול בעצם על ידי המתלוננות, וזה משהו שאני מבין לפחות שגרם לוועדה מאוד מאוד להתנגד לשחרור הזה. כי זה בדיוק ההפך לפי השכל הישר, שדווקא יש לדאוג לקורבנות, שכשאנס הוא זה שיושב בכלא, ולא להפך, שלא נגרם נזק בעקבות הקורבנות והמתלוננות. נכון מאוד, אבל משום מה הם חזרו לתקוף את הנושא שהם מתראיינות בתקשורת, את הנושא שבעצם הוא שוב הקורבן, שוב נגרם לו עוול. וזה בעצם מחזיר אותנו לדימוי שהיה לו במהלך כל המשפט, שהוא אדם שלא מתחרט על מעשיו וחושב שנעשה לו עוול. וגם פה האסטרטגיה הזאת כנראה שלא עלתה להם יפה. לכל אורך הדיון בוועדה הקודמת ניתן שלנשיא קצב נגרם עוול, ושוב המתלוננות גוזרות, אפילו אפשר לומר איזשהו קופון כך לטענת אותם עורכי דין, ולכן זה משהו שמאוד השפיע על ההחלטה הזאת. כמובן שהערעור יהיה שונה לגמרי בבית המשפט מאשר בוועדת שחרורים, אבל לזה אנחנו נצטרך להמתין ולראות. בהחלט, ואנחנו רואים עכשיו את כל המכוניות יוצאות מבית הכלא מהעשייה, ולאחר שהדיון הסתיים שם, דיון שהחל, כך אנחנו יודעים, מעט לאחר השעה 10 בבוקר, שם נקבע שקצב יישאר בכלא, נדחתה בקשתו לשחרור מוקדם. אנחנו חוזרים אליך, דורון הרמן, סמוך לבית הכלא מהעשייה, לסיכום קצר. כן, כמו שראית, הרכבים שיצאו הם הרכבים של השופטים וכל מי שהיה בתוך הוועדה הזאת. אני מסכם את השעתיים וחצי האחרונות. הוועדה הייתה אמורה להתכנס ב-10, הדיון טיפה התעכב, אבל בסופו של דבר הוא נמשך בערך משהו כמו שעה. שם הוקראה ההחלטה שמסתרת על פני יותר מ-20 עמודים, שקובעת החלטה מאוד מהדהדת, עם מסר מאוד מאוד משמעותי וחזק לציבור המתלוננות, לנשים שהתלוננו ועברו תקיפה מינית.
השופטים קובעים פה אחד שאדם שלא מביע חרטה, בכלל לא מתכחש בכלל לדברים שהוא עשה בניגוד לקביעות של בית המשפט, אדם כזה לא יכול להנות מקיצור שליש מעונשו, וזה המסר, אני חושב, השורה התחתונה שיוצא היום מוועדת השחרורים של יעד שירות בתי הסוהר, מסר חזק מאוד לקורבנות תקיפה מינית באשר הן, אבל כאמור זה לא סוף פסוק, יהיו כאן עירורים, תהיה פה מערכה שנייה ואולי שלישית, אנחנו עוד צפויים ללוות את הדיונים בסוגיה הזאת במשך חודשים רבים. בהחלט, אבל הכותרת של השעה הזו היא שוועדת השחרורים דחתה את בקשתו של קצב לשחרור מוקדם, והוא לעת עתה נשאר בכלא. כאן אנחנו מסיימים את העדכון שלנו, נמשיך ונעקוב אחר הפרשה כמובן היום במהלך שידורי חדשות 10. להתראות.